פרשת עקב, משה רבנו חוזר על האירוע הקשה של שבירת הלוחות. ומספר משה שהקדוש ברוך הוא חס עליהם, בחל להם במידה רבה, ונתן להם לוחות שביעים. הוא כותב שהוא פיסל לוחות שביעים. וכתוב שקדוש ברוך הוא כתב על הלוחות השניים את מה שהיה על הלוחות הראשונים. אומנם הלוחות הראשונים היו זהים עם הלוחות הראשונים. לכאורה, פשיטה שכן, נתנו שהקדוש ברוך הוא כתב. אבל, מעניין, שגמרה מפורשת לא כך. הגמרה אומרת, שאל אחד החכמים את חברו, מדוע האות תת לא כתובה? לא כתובה בלוחות הראשונים, וכתובה בלוחות השניים, ממה ניתן לך. למה היא כתובה פה ולא כתובה פה? אמרה לשאלה, כיוון שהלוחות הראשונים עתידים היו להשתבר, לפיכך לא כתוב בהם תת. ואם לפי תשובה הזאת של הגמרא, דבר מפתיע ביותר, שהגמרא הבינה כאן שהנוסח של פרשת והתחדן הוא היה כתוב על הדיברות השניים, הלוחות השניים, שיש זהות בין היחס של יתרו והתחדן לבין היחס בין דיברות ראשונות לשניות, לוחות ראשונות לשניות. והוא לא כאן. היינו אומרים, פרשת יתרו ופרשת והתחדן, כפי שפרשנו לפרשה הקודמת בעריכות, ושתי אמירות של עשרת הדיברות. אבל הלוחות, כתוב שהקדוש ברוך הוא כתב את אותם דברים. ובאמת, זאת שיטת ראשית, שאומר בפירוש שהלוחות השניים זהים עם הלוחות הראשונים. אבל בגמרא פה אנחנו רואים לא כף. שהגמרא שואלת למה לא כתוב תת. והתשובה היא, כי הם עתידים להשתבר, זה לא טוב. ולכן כתבו את זה בלוחות השניים. איפה כתבו לבעלי תאבה? פרשת והתחנן. סימן שהגמרא בתרמצא השוותה את היחס בין הלוחות הראשונים ללוחות השניים לפרשת יתרו, פרשת והתחנן, זה חידוש גדול. והנה התופעה הזאת, שלוחות שנשמרו, לוחות שקיימים, הגמרא מתייחסת אליה ואומרת שבארון היו מונחים לוחות ושברו. אבל יש נקודה מפליאה ומפעימה. מפני מה נשתברו הלוחות הראשונים? מפני שניתנו בקולות ומקהלות. מה כתוב בלוחות הראשונים? ענן אש, לפיד אש, חושך, ענן, ערפל, הקול שופר חזק מאוד. אנחנו תמיד מתארים את זה יצירת התפעלות גדולה מהעם בדבר השם, העולם כולו מזדעזע, וזה שהשם עומד לתן תורה, התגנו אותה גדולה. פתאום אנחנו עושים פה בחכמים ביקורת, שבגלל שזה ניתן בקולות כל כך גדולים ובהתפעלות כל כך גדולה, הם נשברו. והדברה מסיימת, אין לך יפה מהצניעות. בגלל שהלוחות האחרונות ניתנו בצניעות, הם נשמרו. ומדים אנו מכאן, דבר מדהים, שלמרות שהלוחות הישובים יש להם יתרון עצום על הלוחות הלכות, הם ניתנו ביום החתונה של עם ישראל, ביום חתונתו זה מתן תורה, שישראל אמרו נעשה ונשמע, שהאהבה הייתה גדולה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, שהקדוש ברוך הוא בעצמו נתן את הלוחות, היו צריכים להיות למדרגה ענקית, ואילו הלוחות האחרונים ניתנו אחרי חטא העגל, אחרי השבירה שהייתה של הלוחות, שמשה שמע, אז לכאורה הלוחות הראשונים מעלתם הרבה הרבה יותר גדולה מהלוחות. אבל הגמרא אומרת לא כך, שדווקא בגלל המעלה הגדולה שלהם, היות שהם לא ניתנו בצניעות, הם נשברו. רואים מכאן שמעלת הצניעות עולה על כל המעלות שבנינו בלוחות הראשונים. היות שהלוחות השניים ניתנו בצניעות, הם החזיקו רמב"ם. כאן אנחנו לומדים לא היה כוח לגבול של הצניעות. היום בעולם הוא יגיד לומר, עשית ולא פרסמת כאילו לא עשית. פרסמת ולא עשית כאילו עשית.
וכך מתנהגים בני אדם ויחסי ציבור. אבל בדיני תורה זה לא כך, בדיוק לזה. אם אדם מפרסם את המצווה שהוא עשה, כאילו לא עשה. והתורה מחשיבה את הדברים שנעשים בצניעות. על המדבר צדיקים החשובים נקראים צדיקים מסתרים, שהם לא מפורסמים לעצמם. פרסום הוא עונש, לפעמים הפונחית. עונש הכרחי, אבל הוא עונש. הצניעות היא הראויה. הדבר הבולט פה בדברי החכמים, שהלוחות הראשונים נשברו כי הם ניתנו בפומבי, ופרס על הרבות שכולנו מבינים את החשיבות הגדולה והמשמעות של הפרסיה, זה הבארית אתם הפרסים. אבל זה פיסרות. ורחוק זה נשבר, כי אין לך יפה רץ. עוד אפשר לראות, מזווית אחרת, שהלוחות השניים, בגלל שהם אחרי חזרה בתשובה, העלתם יותר. במקום שמעלה תשובה אומרים, צדיקים מורים אינם לפורים רק. וזה מה שהתורה באה לרמדת. הלוחות האחרונים לא ניתנו ביום החתונה, הם ניתנו במוצאי יום הכיפורים, כתוצאה מהסליחה על חטא העדן. אבל הדרגה הגבוהה של בעלי תשובה היא יותר גבוהה משל צדיקים. ולכן המעלה של הלוחות השניים היא יותר גדולה מהלוחות הראשונים. לא רק בגלל הצניעות, בגלל החזרה מתשובה. חזרה בתשובה יש לכוח להעלות את האדם לבדרגה יותר גבוהה לאשר צדיק בו. במחינה מסוימת, בעל תשובה הוא גדול מצדים בו. ולכן, הלוחות האחרונים לא נשברו. הם אלה שאנחנו לומדים מאומר. ובשברי לוחות הוא לחימב. צריך לדעת שגם לשבר יש משמעות. גם שברי הלוחות מורכבים בעל, יש להם משמעות. אבל כוח של התשובה הם גדול יותר מהכוח של צדיקים. שבת שלום.